אומר המדרש שיום אחד הלכו שני חברים ברחובה של עיר. הלכו שני אנשים מבוגרים ברחוב של עיר. והיו עם שני איכרים, סוחרים. הם היו אנשים שסוחרים. לפתע עברה בחורה צעירה, ואחד מהם שם את עיניו בה. היה אחד מהם מסתכל עליה. אז החברו אומר לו, תגיד לי, למה אתה מסתכל עליה? אז הוא אומר לו, מה זה לא מסתכל עליה? מה? אני מכיר אותה. הוא אומר לו, שקר בפיך, אתה משקר. הוא אומר לו, מה פתאום, אני מכיר אותה, מה זה? אומר לי, מה זה מכיר אותה? איך אתה מכיר אותה? אומר, זה הבת שלי, מה זה? אני רואה לך שסתם הייתי מסתכל עליה? זה הילדה שלי הגדולה. אמר לו, ביתך? אין, אמר, כן, אמר לו, זה הבת שלי. מה, אני נראה לך שאני שומר על העיניים, אני? תראה, אמר לו, אם כך, הוכח לי שזו ביתך. אני רוצה הוכחה, אמר לו, מה, אתה לא מאמין לי אח שלי? אין לי פה תעודת זהות וזה, אני לא מסתובב עם דרכון. אמר לו, אם כך, קרא לה! הוא צועק לו, אומר לה, ביתי! אז היא מסתכלת, עשה לו, כן, אומר לו, אתה רואה? מה, אני משקר לך, אני כפרה עליך, אני אח שלך, אמר לך, אח שלך, אמר לך. אמר לו, לא, זה לא ראיה. היום לכל אחד קוראים ביתי, מלשון כבוד. אמר לו, קראנה, הנה, קרא לה לפה, ונראה אם תגיע. אמר לה, ביתי, בואי. הגיע לכאן. לפתע, אותה נערה מגיעה. אמר לו, אח שלי, מה אתה? חלש, נו מה? הבת שלי, אני אומר לך. אמר לו, דבר איתה. אמר לו, ביתי, איך את מרגישה? אמר לו, בסדר. אמר לו, ביתי, חסר לך משהו? אמר לו, לא אבי. אמר לו, שמעת? לא אבי. אתה מבין? אמר לו, זה לא ראיה. אמר לו, מה אתה עוד רוצה שאני אעשה? אמר לו, תן לה סתירה בלכי. אבל סתירה צלצלת. אומר המדרש, סתר לה בפניה וברחה. אמר לו, אינה, זו לא ביתך. אמר לו, איך אתה יודע? אמר לו, ילד שאבא שלו מכה אותו, הוא נשאר. ילד שמבוגר מכה אותו, והוא לא הבן שלו, הוא בורח. זה שהיא ברחה אחרי הסתירה היא לא שלך. גם אנחנו. השם בוחן אותנו, אתה שלי, בוא נראה. קח סתירה, בוא נראה אם אתה עדיין שלי. אם ברחת, חילה, אתה לא בני. אתה לא ביתי. אתה חרטטת אותי. אתה באת שקראתי לך, אתה באת שהיה נחמד, ביתי, איך את מרגישה. אבל שקיבלת סתירה קטנה בלכי, ברחת ממני, אתה לא הבן שלי. אומרת הגמרא, כך מזהים אהבת אנשים לבורא. בטוב אתה מודה, אשריך. ברע, אתה עדיין מודה? אתה עדיין מוסיף לאור? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שלי. עכשיו אני יודע שאתה שלי. וזה רק כף זכות על עם ישראל. שעם ישראל מקבל סתירה, הוא לא בורח. הוא יודע מי נתן לו, והוא מתקרב אליו. כי אנחנו לא זרים להשם. אנחנו נאמנים למי שאמר והיה עולם. שביל העשירי זה הוכחה.